אז הבשורה פה היום זה הסטארטאפיסטיות החרדיות. עוד לא הכרתם אותם, היום זה מתחיל לפרוח, אתם תכירו אותם ועוד תראו אותם מגיעים רחוק מאוד. על הנשים החרדיות נאמרו כל הסטיגמות. מבשלות במטבח, מורות בבתי הספר, כן, גם משתלבות בשוק התעסוקה הישראלי. אבל הסיפור הבא מגלה את העולם הפחות מוכר. מה שקורה כאן היום זה לבל אחר, זה לבל חדש של בנות שממציאות את המחר, של בנות שבעצם יביאו את החדשנות הבאה. יכול להיות ששוב, שהסטארט-אפ הבא של מובילאי יקום מאחד המוחות כאן. 1,600 נשים חרדיות השתתפו אתמול בתחרות החדשנות והסטארט-אפ הטוב ביותר. מפה יצא הסטארט-אפ הכי משוגע, הכי מגניב, הכי טוב שיכול להיות. הכי איכותי. נשים חרדיות רבות הגיעו לתחרות עם רעיונות, והחלום לכבוש את פסגת החדשנות. שופטות, אתם מוכנות? יצרתי אפליקציה למכון ויצמן. מבחינתנו זה מועדון קריאיטיב כזה שהולך להיפתח ולעשות בום ענק במגזר החרדי שעוד לא היה. ויש גם חדשנות חרדית שחצתה את גבולות ישראל. אני עובדת עכשיו באולפני אנימציה שקוראים להם סנובול. אנחנו עובדים על פרויקטים של דיזני. לי תמיד היה חלום מאז שהייתי קטנה, אמרו לי, את צריכה לעבוד בדיזני, את צריכה לעבוד בדיזני. ואמרתי, טוב, אין סיכוי שזה יקרה, כי אני, דיזני זה בכלל בחול, ומה הקשר שלי, כאילו, בתור חרדית לדיזני. פתאום אני רואה שיש לי את האפשרות לעבוד במשהו שאני מאוד אוהבת. ומשהו שבחיים לא חשבתי שזה יקרה, ואני באמת נהנית עד השמיים. טוב, בנות, עכשיו אנחנו עוברות לגמר. אני רוצה שקט, דממה, כי זה לא פשוט לשלוש המעמדות האחרונות. תביא לי איזה את... לגמר התחרות עלו שלוש נשים שהצליחו לשכנע את השופטות שהרעיון שלהן הוא הדבר הבא בחדשנות. תביא לי איזה מוזיקה כזאת. אני קצת מפחידה כזאת. טוב, אוקיי, שופטות, עכשיו אני חייבת לשמוע ממכן מי נתנה את התשובה הכי יצירתית. אבל רגע האמת הגיע ויש זוכה אחת. והפרס 10,000 שקלים שאולי יעזרו קצת לקידום היוזמה. הפרס 10,000 שקלים. לפני או אחרי מס הכנסה. 10,000 שקלים נטו. עברו במקום הראשון. קבלו את... חני! אחד הרעיונות שקרבו בתחרות אקטואלי מאוד בימים אלו. אנחנו שומעים לאחרונה על הרבה מקרי טביעות קשים מאוד, בעיקר בבריכות פרטיות, צימרים. ברגע שיש נפילה של עצם כלשהו לבריכה שעולה על הנתונים, יש התראה קודם כל של הזקה. האנשים פה והאירוע הזה מעיד שאפשר לעשות אחרת, אפשר לעשות טוב ביותר. נשים יכולות ליצור בתוך המרחבים החרדים ולצאת מהם החוצה ולפתח ולהתפתח בכל מקום. המגזר החרדי עובר שינויים רבים בשנים האחרונות. הפעם הנשים החרדיות מכריזות, אנחנו חרדיות, אבל לא פחות מקצועיות.